שביעי של פסח תשפ"ד, כל עם ישראל נמצאים פה, פשוט לא יאמן, כל כך הרבה אנשים, משתבח שמו, כולם באים להתפלל אל בורא עולם, לשיר הלל לבורא עולם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויגן על כל עם ישראל, ישלח לנו את מלך המשיח, את הישוע של כל אחד ואחד מעם ישראל, בעזרת השם, ישוע פרטית וישוע כללית של עם ישראל. הקדוש ברוך הוא שמח אותנו, יוציא את כל החטופים לשלום, ישמור על כל חיילי צבא הגנה לישראל, בעזרת השם, ישמור על כל עם ישראל, שמירה והגנה גדולה ועצומה, וכל האויבים שיש לנו, חרבם תבוא בליבם, וקשותם תשברנה, שום פעולה שינסו לעשות לא תצליח, כי עם ישראל שמור ומוגן, ויהיו ניסים גלויים בעזרת השם, ניסים גלויים ועצומים לעם ישראל, כל עם ישראל קדושים, כל עם ישראל קדושים, כל עם ישראל צדיקים, כל עם ישראל יזכו לגאולה בעזרת השם, וזאת הצניעות, קדושה, שמירת שבת, בעזרת השם, בזכות כל אהבת חינם, האחדות בעם ישראל, אחדות גדולה ועצומה, הקדוש ברוך הוא כאיש אחד בלב אחד, יגאל אותנו, בעזרת השם בלי ייסורים, בעזרת השם שתהיה לנו לידה קלה, בשורות טובות, אמן.